לילה טוב, אנחנו כאן. כאן למרות הכל, דש למאומתות והמבודדים. הצפות היום בכל רחבי הארץ וגם מעבר לה. כן, גם חלקים רבים ברצועת עזה הוצפו. יותר מ-70 מילימטרים ירדו באזור עזה בסוף השבוע. התשתיות שם לא משהו, לא עמדו בזה. התוצאה היא שהרבה מאוד תושבים נזקקו לחילוץ, בתי ספר נסגרו ורחובות מרכזיים שותקו. אנחנו נעסוק בהצפות בתוך הארץ בהמשך, אבל גשמים, כמו מגפות, מסתבר לא מכירים בגבולות 67. נצא לדרך. חדשות הלילה, מתחילות. סקר כאן חדשות מצא רוב בציבור שמתנגד להסדר הטיעון המסתמן עם נתניהו. ראש הממשלה לשעבר הגיע ערב להתייעץ עם עורכי דינו. עורך דין כהן, כמה מילים על מה שהבאנת? אחרי יום של הצפות, חשש מלילה קר במיוחד ומקרה מסוכנת בכבישים. מספר החולים קשה בקורונה ממשיך לטפס במהירות ועומד הלילה על 436 בני אדם. במקביל, מסתמן שהבידוד למאומתים בלי תסמינים יקוצר לחמישה ימים. צריך להעביר בצורה ברורה לציבור שמי שיש לו תסמינים שישאר בבית. אתה לא מתבייש. וגם יום הולדת 400 שמח למחזאי הצרפתי מולייר, שמעולם לא ירד מהבמה. שוב שלום לכם ולכן אנחנו מתחילים המגעים להסדר טיעון עם ראש הממשלה לשעבר נתניהו, שנאשם בשוחד מרמה והפרת אמונים. אז לפני כשעה הסתיימה פגישה נוספת של נתניהו ועורכי דינו ברמת גן, וגם אם לא נכריע אותה הלילה מחרת, נוכל להסכים על התואר פגישה מסוכרת. פגישה שבה הם מצויים לקבל את ההחלטה אם אכן לחתום על ההסדר עם הפרקליטות. ההסכם, נכון לפרסומים הלילה, כולל הודעה בישומי המרמה והפרת האמונים, בלי שוחד, וגם קלון, כלומר, הרחקה מהחיים הפוליטיים לשבע שנים, עד כמה שניתן, והאמת היא שלא ממש ניתן, להכניס את זה להסכם. איתי שיקמן היה הלילה מחוץ לפגישה הזו. לילה טוב, רומי משכונת רמת חן ברמת גן, לכאן לבית עורך דינו של בנימין נתניהו מגיעה משפחת נתניהו. היא מגיעה לכאן, אם תרצי, בערב מאוד דרמטי בכל הקשור לעסקת הטיעון המתגבשת בין בנימין נתניהו למשרד המשפטים, ליועץ המשפטי לממשלה. ונתניהו כאמור מגיע לכאן לא לבדו, הוא מלווה כמובן בסוללת עורכי דין, אבל גם בבני משפחתו. ראינו כאן את אבנר נתניהו כשהוא יוצא מהדירה כאן, מהבית של אחד מעורכי הדין, נכנס למכוניתו, לא מוכן להתייחס לפרטים שנאמרים בתוך החדר, אבל אפשר רק לשער מה נאמר שם, אלו דברים מציגים עורכי הדין, אלו אפשרויות מציגים עורכי הדין בפני בנימין נתניהו ומשפחתו. בסופו של דבר ההחלטה צריכה להתקבל על ידם אם ללכת לעסקת טיעון או שלא. תודה איתי. מאז שבן כספית חשף גם את מעורבותו של פרופסור אהרון ברק במגעים להסדר, הורמו לא מעט גבות. אנשי נתניהו הם שפנו לנשיא בית המשפט העליון לשעבר כדי לקדם הסדר, והוא זה שאמר ליועץ המשפטי מנדלבליט שהסדר שכולל קלון הוא ראוי לדעתו. בשיחה עם תמר אלמוג, פרשנית המשפט כאן, הסביר ברק את עמדת השושבין שנראה שבחר לעצמו. עמדתי היא שמן הראוי לאשר את עסקת הטיעון, בא בעצם נתניהו בעצמו ואומר, אני מודה שהאישום שלי כאן הוא אישום שאני אחראי עליו. אני חושב שזה דבר כל כך חשוב, כל כך דרמטי, שהוא במשקלות הפנימיים של האיזונים, הוא ידוע על העליונה. הוא לוקח אחריות, הוא מודה באישום. הוא אומר, מה שאמרתי לא היה נכון. מה דעת הציבור על הסדר הטיעון המתגבש? במכון קנטר יש הערב הערכה. לפי סקר כאן חדשות מהערב, 26% מהציבור התמחו בהסדר שפורסם. רוב הנשאלים, 52%, מתנגדים. ואיך הסדר כזה ישפיע על המציאות הפוליטית? קצת פחות מ-40% ענו שאם נתניהו יפרוש מהחיים הפוליטיים, צריך לפרק את הממשלה הנוכחית כדי להקים ממשלה עם הליכוד. 47% חשבו שממשלת בנט צריכה להישאר כמו שהיא. וזה מה שבנט ביקש להגיד. לכל הפרשנים הפוליטיים למיניהם, לצד כל הגרפים והתרחישים, תנוח דעתכם. ממשלת ישראל עובדת
וממשיכה לעבוד בעבודה שקטה וטובה שנעשית יום אחרי יום למען אזרחי ישראל. תנוחו, אומר ראש הממשלה. בואו נחזור לסקר, אבל מזווית אחרת. שאלנו, אם נתניהו יפרוש, מי ראוי או ראויה להחליף אותו בראשות הליכוד? ו-29% מסתבר בעד ניר ברקת, גם בקרב מצביע הליכוד, אפילו אצל מי שהגדירו את עצמה מצביעי שמאל. אחריו יוסי כהן, ראש המוסד לשעבר, שבתקופת צינון הזכיר, עם 12%. בהמשך הרשימה, לפי התמיכה בהם, גם ישראל כץ, מירי רגב ויולי אדלשטיין. אז זה מה שחושב הציבור, לפי הסקר. והנה מדגם מייצג של עמדות נבחרי הציבור. איפה הצדק? איפה המידתיות? אני זוכר, לא ראש ממשלה, סגנית השר. פאינה קירשנבאום. קיבלה 10 שנים בפנים על עבירות הרבה פחות חמורות. לנתניהו בן אדם אני מאחלת שיעשה את מה שטוב לו. לעם ישראל אני מאחלת שהוא ימשיך עד הסוף. בחזרה לכאן ועכשיו, קורונה. מספר החולים שמאושפזים בבתי החולים במצב קשה זינק היום ושוב הגיע ל-446. זה המספר המעודכן, עדכון שיצא לפני זמן קצר. זאת עלייה של בערך 60 חולים קשים רק מהיממה האחרונה. בסך הכל יש הלילה כמעט 1,300 חולי קורונה שמאושפזים בבתי החולים. אתמול, שבת, אומתו יותר מ-27,000 נשאים חדשים, אבל הערכת משרד בריאות היא ששיא הגל עוד לפנינו. ואם לדייק, יש עוד 10 ימים של המשך מגמת העלייה בכל המדדים. ועל רקע העלייה באשפוזים ובצוותים הרפואיים שבבידוד, זה כמעט 8,000 הלילה, רופאים ורופאות, בבתי חולים ברחבי הארץ הוחלט לבטל ניתוחים שאינם דחופים. אני יכול להגיד לך שכבר פנינו לעזרת כירורגים, ואנשי מקצועות שלא בפנימית שיעזרו לנו בתורנויות ובתפקוד, ולכן כמובן שאם הם יעזרו לנו אז הפעילות שלהם תצטמצם. עוד בעסקי הבידוד, לפי נתוני משרד הבריאות, יותר מרבע מיליון ישראלים וישראליות הם חולים פעילים בקורונה, והערב שר בריאות הורוויץ הורה לקצר את מספר ימי הבידוד של מי מהם שלא סובל מתסמיני המחלה מ7 ל-5 ימים. עוד לא נכנס לתוקף, כן? כתבתנו המנינית גיל כהן סיפרה הערב על הסתייגות במשרד, משרד הבריאות, מהמהלך הזה, לפחות היום, לקראת שיא הגל. לפי מי שדיבר עם גילי, כדאי לחכות עם הקיצור של הבידוד ב5 ימים, עד שנדע אם באמת עברנו את השיא. ההכרעה בנושא צפויה בימים הקרובים, ואולי אפילו מחר. צריך לקצר את משך הבידוד לחולים, ל5 ימים, כל עוד אין להם תסמינים. צריך להעביר בצורה ברורה לציבור, שמי שיש לו תסמינים, שיישאר בבית. כן, זו באמת הזדמנות להגיד או לבקש, שפשוט כל מי שמרגיש חולה או חולה, יקבל אחריות ויישאר בבית. אבל הבעיה היא שלהנחיה הזאת יש עוד מחיר נוסף, וזה לא מחיר שהמדינה משלמת עכשיו. מצטרפת אלינו יערה מן מתל אביב, ראש תחום חברה וכלכלה בקרן ברל כצנלסון, שלום. היי, לילה טוב. אז עובד או עובדת שיקבלו תשלום על יום מחלה, מחלה מהיום הראשון, יעשו את זה בקלות, אבל זה ממש לא כולם. אז בואי נתחיל אולי מהנתונים, מהמספרים, ונוכל לראות אותם על המסך עכשיו. מי מגיע יום מחלה מהיום הראשון? הנה, רק מי שיש לו הכנסה חודשית של מעל 10,000 שקלים, 20% לא יקבלו מהיום הראשון. כן. בעצם החוק היבש קובע, חקיקת המגן בישראל, מחייבת את המעסיקים לשלם דמי מחלה מלאים רק מהיום הרביעי. ביום הראשון בעצם החוק קובע שלא צריך לשלם בכלל, ובימים השני והשלישי משלמים 50%. אבל באמת יש הטבה שהיא מאוד מאוד מקובלת במשק, לשלם מהיום הראשון, אבל ההטבה הזאת מקובלת רק בסקטורים מסוימים, רק אצל מעסיקים חזקים יותר, הרבה פעמים במסגרת הסכמים קיבוציים, אצל עובדים מאוגדים. אז בעצם מי שנשאר מאחור זה כל אותם עובדים בשכר נמוך, עובדים לא מאוגדים, באמת כל ככה, עובדי המשמרות, עובדי השמירה, עובדות הניקיון, כל מי שהכי הכי חלש בעצם והכי זקוק אולי גם לתשלום הזה עבור ימי המחלה, בעצם בגלל שזה וולונטרי, בגלל כן. שהמעסיק לא חייב לשלם את זה, אז אלה המעסיקים שלא משלמים. אז אפשר אולי להעריך ממש בזהירות שזה קורה בגלל שהמעסיקים לא רוצים לצאת פריירים, שלא יעבדו עליהם בימי מחלה מפוזרים פה ושם. איך זה בעולם?
אז באמת, גם בעולם, יש מדינות שמשלמות יום מחלה כבר מהיום הראשון בעולם, אבל יש גם מדינות שכמו ישראל מתחילות לשלם מהיום השני, מהיום השלישי. מה שכן חשוב להגיד, שיש הבדלים אחרים משמעותיים בין מדיניות המחלה, דמי המחלה בישראל, לבין מדיניות במקומות אחרים. קודם כל, הצבירה של הימים בישראל, בעצם העובדים זכאים להרבה פחות ימי מחלה, או הרבה יותר קשה לצבור ימי מחלה. במקומות מסוימים בעולם, בהרבה מקומות, אנחנו, ברגע שאני מתחילה לעבוד במקום חדש, אני זכאית למלוא ימי העבודה שלי. בישראל אני צריכה, אני צוברת יום וחצי בחודש, וכל פעם שאני עוברת, למשל, ממקום עבודה אחד למקום עבודה אחר, נמחקת לי הצבירה. וזאת בעיה מאוד מאוד גדולה, מאוד קשה לצבור ימים. גם ככה, כשבדקתי את הקצת נתונים שקיימים על ניצול של ימי מחלה, אז באמת רואים שעובדים בישראל מנצלים הרבה פחות, יוצאים לפחות ימי מחלה, מאשר ברוב המדינות המערביות, וזה קשור באמת לזה שהמדיניות לא מאפשרת לצאת. ויש אולי גם איזון שונה בין ימי מחלה לימי חופשה. בדיוק. עוד הבדל מאוד חשוב שצריך לזכור, זה שישראל היא שיאנית שלילית בימי חופשה ביחס למדינות ה-OECD. בעצם ימי החופשה השנתית של עובדים בישראל הם מחצית כמעט מהממוצע שמקובל ב-OECD. זה 12 ימים בישראל, ימי חופשה, לעומת 21 ב-OECD. וזה אומר ש... גם אם נגמרו לי ימי המחלה, אז בעצם אפילו אין לי הרבה פעמים את היום חופש הזה שאני יכולה לקחת כדי להריש יותר טוב, שהוא יום משולם. וקראתי שיש גם תיאום בין ריבוי שעות העבודה, כמו שבישראל, את יודעת, אנחנו עובדים ועובדות כאן הרבה שעות, לבין ניצול ימי המחלה, כלומר אנשים באמת נהיים יותר חולים כשהם עובדים יותר. אבל בואי נדבר קדימה לעתיד, יש איזשהו ניסיון לשנות את זה? אז קודם כל, יש... קודם כל, אנחנו בקרן ברל כצנלסון פרסמנו עכשיו סביב הקורונה תוכנית לפיצוי של מעסיקים ועובדים על כל מיני פגיעות, ואחת ההצעות שאנחנו מציעות שם, זה לקוח גם ממודל שעכשיו מיישמים באנגליה, שבעצם המדינה תיקח אחריות לפחות בתקופת הקורונה בשלב ראשון על חלק מימי המחלה, ובעצם תאפשר לעובדים לקחת השנה או זאת אומרת, כל עוד אנחנו באמת בתוך הלופ הזה של הקורונה, איזשהו אקסטרה כזה ימי מחלה, שזה לא ייפול גם על המעסיקים, כי באמת יש הרבה מעסיקים שגם נושאים בעלויות מאוד גבוהות של דמי בידוד וימי מחלה סביב הדבר. אז חוץ מזה, יש כל מיני יוזמות חקיקה. בדיוק. חוץ מזה, דבר נורא נורא חשוב להגיד על ישראל, שזה קריטי וזה לא קורה במקומות אחרים, שבישראל יום מחלה של ילד נגרע בעצם מזכאות המחלה של ההורה. וזה שם את ההורים במצב פשוט בלתי אפשרי, שבו אני צריכה בעצם לבחור, כאילו, אם אני, הרי ילדים חולים, הם חולים הרבה, גם בטח בקורונה, אבל גם בשגרה, ובעצם זה מייצר מצב שהורים לילדים קטנים, פשוט אין להם בכלל כמעט את האפשרות הזאת לקחת יום מחלה לעצמם, כי הכל שם מנותב לטובת ימי המחלה של הילדים. זה מדיניות שלא מקובלת כל כך במקומות אחרים, בדרך כלל עושים הפרדה, וימי מחלת ילד זה ימי מחלת ילד. כן. אז למשל, שאלת על יוזמות חקיקה ועל דברים שקורים, אז יש למשל יוזמות של חקיקה שאומרות להפריד את זה, ובעצם לא, שלא לקשור את ימי, שימי מחלה של העובדים יהיו זכאות שהיא נפרדת האפשרות להיות בבית עם ילד חולה. אז מה שנראה הגיוני שבאמת בתקופת הקורונה ומגפת הבידודים יש הצדקה לעשות איזושהי הוראת שעה. תודה רבה, יערה מן, ראש תחום חברה וכלכלה בקרן ברל כצנלסון. לילה טוב. טוב, בוא נדבר על ההצפות שקרו היום. בין היתר, על כל מה שקרה לנו, כן, הרבה מאוד מים ברחבי הארץ. שימו לב, בכבאות והצלה תגברו כוחות שיוכלו לסייע במקרים של שריפות מהתלקחות של אמצעי חימום לא בטיחותיים כמו תנורי ספירלה. ובאמת, כמות גשמים מטורפת אמש הביאה להצפות שראינו על המסך ברחוב, עוד פתח תקווה, בכמה מושבים באזור לחיש. וגם במזרח ירושלים. הנה תראו איך היציאה היחידה משכונת גני אביב בלוד פשוט נחסמה. הכל פקוע, כולם עומדים פה, אנשים לעבודה, אשתי לעבודה לא הלכה, החיילת שלי רק עכשיו היא יצאה לכיוון. זו שכונה שכל שנה זה חוזר על עצמו. ואם חשבתם שכאן היה קשוח היום, בואו תראו את הגאות היום בקליפורניה ובאורגון שבחוף המערבי של ארצות הברית. היו גם סירות שנסחפו בזרמים החזקים במיוחד שהגיעו לשם היום ממרחק של אלפי קילומטרים. זה הגיע הישר ממוקד ההתפרצות הגעשית התת-ימית האדירה בסוף השבוע. תראו כך היא נראתה מהחלל אתמול. נזכיר, הר געש פעיל בלב האוקיינוס השקט, ליד מדינת האיים טונגה, שהיכה גלים לכל חופי האוקיינוס השקט, מיפן ועד צ'ילה. בואו נצא עכשיו להפסקה קצרצרה.
ואחריה נחגוג יום הולדת 400, בסגנון הקמצן, כן? למולייר. אתם מקריבים את החיים שלהם בשביך הנפצעים. אתה מה, כואב לך על מחבלים? לא, אני אקרא. עכשיו תורי להיות גיבור. לזרוח ולגדול. עכשיו תורי להיות גיבור. לשיר בקול. זה טס בכל הקבוצות. אני רוצה להיות גיבור. שעת אפס. מחר, אחרי חדשות הערב. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. לא נכון! מכל האנשים אני זכיתי במיליון שקל במינוי פייס? עוד מעט תתעורר, תסתכל, אל השמיים כוכבים יאמרו לך שלום. הם יגידו, תתקרב ותפקח, עוד, עוד, סיב, אתה מתבייש, סיב! שכל זה לא חלום, כן סוף סוף היום. מה? איזה שולה שיננית? על מה ולמה? יש בבשר זוכים. מה? ואני רק אחד מהן? נכון, אף אחד כבר לא הן חוזרות, ההגרלות המיוחדות של מנוי פייס. 18 מיליונרים חדשים בחודש אחד, רק למנויי פייס ולמצטרפים חדשים. עדיין אין לכם מינוי? להצטרפות כוכבית 3990, מנוי פייס. בסוף השבוע המחזאי הצרפתי המפורסם מולייר חגג יום הולדת 400. הנה קטע מהמחזה הכי מפורסם לפחות בישראל שלו, הקמצן. כסף מסכן שלי. מסכן ויקר שלי. מאז שהלכת לי, איבדתי את המשענת שלי, את הנחמה שלי, את שמחת החיים שלי. זהו. הכל נגמר. אלי ביג'אווי מתרגם יוצר תיאטרון, תרגם בשנים האחרונות 4 מחזות של מולייר, כולל הקמצן שרובנו למדנו בתיכון בתרגום אחר. לילה טוב, אלי, כיף שחזרת. לילה טוב, רומי, גם לי כיף. אז 400 שנה אחרי שהאיש נולד, כולל הסיפור המפורסם שהוא גם מת מאחורי הקלעים של החולה המדומה, מה עדיין מחזיק את מולייר חי על הבמות בכל העולם? ההומור והאנושיות. אני חושב שמולייר שרצה בתחילת דרכו לכתוב בכלל טרגדיות וקצת קשל, מצא את עצמו בסוף כותב קומדיות והופך את הקומדיה לאיזה אלטרנטיבה מהנה לשיקוף של מה שהוא רצה להגיד על החברה. במקום לכתוב על האדם הגדול מהחיים, הוא כתב על האדם מהחיים עצמם ועל החולשות שלנו, על הפחדים שלנו, על הפחד של הגבר המבוגר להישאר לבדו ועל קמצנות רגשית, על הפחד של של הגבר מהאישה שתנטוש אותו או תבגוד בו והצורך שלו לשלוט בה וכמעט להדיר אותה מהמרחב הציבורי בבית ספר לנשים. כנראה שמסתבר שזה באמת עדיין מטריד אנשים, והנה מתוך בית ספר לנשים בתרגום שלך. בוא נראה קטע. אני רוצה אישה שבורותה זוהרת, שבשבילה חרוז זה אבן בשרשרת. שאם אגיד הגיעו מים עד נפש, תצרח ותבדוק שאין הצפה במטבח. בקיצור, אני רוצה לאישה שתדע לברך, לציית ולתפור, נקודה. יפה וטיפשה, שאיפה נהדרת. מצידי שתהיה גם טיפשה מכוערת. אבל שכל ויופי? תמימות עדיפה. שתהיה אשתך חכמה ויפה. בזמן אמת זה כבר נחשב פורץ דרך, מה שהיום הוא כל כך קלאסי? כן, האמת, המחזה הזה בית ספר לנשים עורר דיון לראשונה בקומדיה ולא בטרגדיה בתור משהו שמבקר חברה, ומולייר מאוד נהנה מזה, הוא גם כתב מאמר תגובה בעניין, וזה מדהים לראות בבית ספר לנשים באיזשהו שלב, ארנולף הגיבור שמשוחק פה לידי רמי ברוך בהפקה שביים מודי בן משה,
ארנולף הזה מנסה בעצם לקחת אישה ולהפוך אותה לבורה ומנותקת מהמציאות. הוא מגדל אישה ונותן אפילו כללים של עשה ולא תעשה. כמובן שבסוף האישה מוצאת את דרכה אל, אל, אל האהבה שהיא מחפשת ולמימוש העצמי שהיא מחפשת, ולא להיות תחת ידיו של הגבר. אבל 1662 זה די מתקדם, אני חושב. טוב, בוא נראה עוד קטע מתוך החולה המדומה. קטע שבו הרופא מתרגז על אותו חולה שלא הלך לפי ההוראות שלו. שלא הקשיב, כן. בוא נראה. הסוף שתידרדר! לא. מצהבת לחצבת, לבדידות בתאום הצוות. מאובססיה לאגרסיה, אל מעמקי דיפרסיה. מבצקת לשלווקת, למיימת מתמצקת. מפטרת לסכרת, אך כזו שמעברת. מברונחיטיס סינוסיטיס לקריטת אפנדיציטיס. מצרד לגדד אל טירוף אובדן הדעת. ותשח גם הכלבת ותטרוף אותך זאבת. כן, נקמת הרופא. אלי, תגיד, מתבגר צרפתי שיקרא את מולייר היום, כמו שהוא כתב לפני 400 שנה, יבין הכל, את כל הבדיחות, את כל המסרים התת-קרקעיים? אני לא יודע אם את הכל, אבל הוא יבין ואף יצחק, כי הצרפתית של מולייר הייתה מאוד מחוברת לדיבוריות ולחיות, והמזל שהיה לי בארבעת המחזות שזכיתי לתרגם שלו, זה אפשרות בעצם לגעת מחדש בקהל של תיאטרון עכשיו בישראל, וגם לשמחתי בדור הצעיר, שאני שומע כל מיני תגובות מצעירים, שלומדים פתאום את המחזות של מולייר וצוחקים בכיתה. וזו חוויה מאוד משמחת, כי בסופו של דבר מולייר לא היה מחזאי של שפה מתחכמת ומילוליות, זה היה מחזאי של קומדיה ושל סיטואציות ושל מצבים אנושיים קיצוניים שבאו דרך דמויות שנמצאות במצב קיצון, כמו מישהו, כמו שניים אלה שראינו כבר קודם, שני הגברים האלה, אבל גם כמו אחרים, כמו אדם של, שבעזרת הדת, בעזרת מניפולציה עם הדת, מנסה לסובב אדם אחר בכחש וכל מיני דברים כאלה. הצורך של האדם באמונה, הרצון של האדם להשתייך לחברה גבוהה, כל מיני רצונות ומאוויים שעדיין קיימים בכל מיני סוגים של חברות וגם בחברה שלנו, הוא ידע לטפל בהם בהומור אבל גם בחמלה, ולעשות את זה באופן כזה שאתה גם אוהב את הגיבור. וזה נחמד מאוד שזה הדבר הזה מחזיק גם היום שוב ושוב ועדיין, מה שנקרא. 400 שנה להולדת מולייר. אלי ביג'אווי, תודה רבה, לילה טוב. תודה רומי, לילה טוב. התחזית בחסות. איכות חיים ללא פשרות, בית בלב, דיור מוגן מודרני בפתח תקווה, כוכבית 2804. התחזית חד משמעית, קר, קרה. טמפרטורה חד ספרתית בחלק מהיום, בעיקר בלילות, לא רק בירושלים. יש גם סכנת הצטברות קרח על הכבישים לפנות בוקר, אז אם תקומו מוקדם, סעו בזהירות. הגשם אמור לחזור ברביעי. התחזית בחסות. איכות חיים ללא פשרות, בית בלב, דיור מוגן מודרני בפתח תקווה, כוכבית 2804. סובי זירות תמיד, כן? טוב, אנחנו סיימנו את חלקנו ביום שלכם, ואם אתם רוצים להתעדכן, אפשר תמיד לעשות את זה בעמוד הפייסבוק שלנו, וגם בעמוד של כאן חדשות בדיגיטל. יריב ויינרב יגיש את חדשות הלילה מחר. לילה טוב, להתראות.